האמת שיצא ויוצא לי לספר את סיפורי האישי כאב לאלחנן, בחור בן 24 עם תסמונת דאון, פעמים רבות בארץ, בעולם, פעמים רבות מאוד. האמת היא שהסיפור כל הזמן משתנה כי הוא מתבגר ואנחנו מתבגרים, אז כל פעם יש עוד סעיף קטן או פרק לסיפור. אבל הפעם חשבתי, אולי בגלל ש... אני נמצא גם באיזשהו מקום אחר בחיים. גם אני קצת התבגרתי, גם הוא התבגר, כולנו התבגרנו. ואני נמצא באיזשהו מקום של התבוננות, אני אומר, אולי קצת יותר מורכבת, אולי יותר מפויסת עם המציאות. אני אסביר למה אני מתכוון. אלה דברים שעוד לא דיברתי אותם. ומחשבות שהן עוד טריות, הן עוד... בתהליכי עיכול ועיבוד. ולפעמים, אני הולך להגיד משפט יומרני, התורה אומרת שממשה עד משה, כמו משה רבנו, לא היה ולא יהיה. אז כמובן שזה לא רק יומרה, אלא טיפשות גדולה להשוות את עצמי למשה רבנו. אבל חשבתי על על פרשת השבוע, האחרונה שהייתה לנו, וחשבתי על המקום הבלתי אפשרי שמשה רבנו נמצא בו. הוא מצד אחד נציגו האולטימטיבי של הקדוש ברוך הוא, של אלוקים, ולכן הוא כועס עד מאוד על המרגלים שעשרה מהם מוצאים דיבת הארץ המובטחת רעה, והוא בסופו של דבר הופך להיות הנביא זה שיבשר לא רק למרגלים אלא לעם כולו, למעט בודדים, בודדי בודדים, שהם לא יזכו להיכנס לארץ המובטחת והם ימותו ויגבעו במדבר. ומן הצד השני, אותו משה רבנו, פסוקים ספורים אחרי שהוא מבשר לעם על עונשו, אנחנו מוצאים את משה רבנו עומד ומגונן על העם מפני זעמו של אלוקים. ואתה עומד ושואל את עצמך, למי הוא שייך? הוא שייך לעמדה האלוקית הבלתי מתפשרת, הוא שייך לעמדה האנושית, השבירה, שאותה הוא יודע לייצג בכאב ובעוצמה גדולים. אז מי אני ששווה את עצמי לקצה ציפורנו של משה רבנו, אבל אני רוצה להציג מצב נפש, מצב מסוים, כי נעמי ביקשה שזה יהיה, זה לא תהיה הרצאה מקצועית, אלא תהיה יותר הרצאה או סיפור דברים, וזה בסדר. נעמי אוהבת סיפורים, היא צודקת. דרך סיפורים אפשר לבטא הרבה פעמים יותר מאשר דרך אמירות מושגים בלטינית עם מצגות פאורפוינט. אני שמח שהעליתם את המסך, תודה. תהיתי למה הורדתם את המסך, אבל זה בסדר. אני לא מכיר סיפורים דרך פאורפוינט ותופסי אקסל וכל מיני דברים מהסוג הזה, אז אני אספר את הסיפור. ודרכו אני אבטא כמה התבוננויות, נקרא לזה כך, לא סגורות, לא מסוימות, לא מוחלטות, אלא בתהליכי עיבוד ומחשבה. לידתו של אלחנן שינתה את חיי בהרבה מובנים. ואחד המובנים הבולטים שבהם היה, הייתי לפני שאלחנן נולד, הייתי רב של קהילה, לימדתי בישיבה, חלמתי להקים ישיבה ולהיות ראש ישיבה. זה תחום שלא נטשתי אותו מעולם, אני רב של קהילה היום, הקמתי ארגון רבנים בשם צוהר, עמדתי בראשו. אני פעיל בתחום הזה של זהות יהודית במדינת ישראל, זה תחום שהוא בעצם אני, הוא המקום שבו באמת האני שלי נמצא. אבל אחרי שאלחנן נולד, עברתי את מה שעברתי, ומיד אני אשתף אתכם, אשתדל בגילוי לב, הוא טלטל את חיי, והחלטתי בצעדים מאוד מאוססים, זה כבר היה לפני למעלה מ-20 שנה, שאני רוצה לפלס את דרכי גם לעולם של הטיפול, אחרי שראיתי מה שיטתו של סבו של אלחנן, נביא, פרופסור פוירשטיין, עשתה לו, ולאן היא הביאה אותו, ולאן היא הביאה את כולנו כמשפחה, ואז הבנתי שאולי זה אפילו ממש לא מוסרי,
אני לא רוצה לדבר במונחים מיסטיים ולהגיד שקיבלתי איזה מסר, אבל זה לא מוסרי להחזיק בידע כל כך משמעותי ומציל חיים, ולא להשתתף במאמץ להפיץ את הידע הזה ולהוביל את הידע הזה לכל מקום שאפשר. אז שם אני נמצא היום, בעיקר בעולם, גם בארץ. אנחנו היום פרוסים ב-40 ארצות עם 75 מרכזי הכשרה, שרק הולכים וגדלים, ועם הפנים לאפריקה, אחד המקומות שאני כיהודי וישראלי גאה שאנחנו זוכים לעבוד בהם, וזכיתי להיות שם, זה רואנדה, מקום אומלל, מקום היום, והידע שלנו גם שם מציל חיים. עוד מקום שמאוד מרגש אותי, אני לא אספר לכם את המקומות הפנסיים, כי יש כאלה הרבה, אבל אחד המקומות הנוגעים ללב היה כשהרציתי לפני 3/4 שנה בפראג, בכנס בינלאומי. בסוף הכנס ניגשות אליי שתי נשים, אומרות לי, תשמע, אנחנו באות מסלובקיה, ואנחנו מייצגות את הארגון הגדול ביותר שמטפל בצוענים. אנחנו צריכים אותך, אנחנו צריכים את הידע שלכם. אמרתי, אני בא. זו המסורת שקיבלתי בבית אבי, אני בא. מצאתי עצמי בקושי צל, יום וחצי, במקומות מהמדכאים שיכולים להיות בעולם שלנו, במרכז אירופה, אנשים חיים, אני לא אתאר את זה כרגע כאן, ולשמחתי אנחנו מתחילים גם שם. אז זה המקום של חנן, שלי סחב אותי אליו. אז זה היה לפני 24 פלוס שנים. אשתי הייתה טל, שהיא כוסת עליי מאוד שאני מספר עליה עכשיו, אבל היא כבר הבינה שהיא לא יכולה לשלוט במזל שור שכמוני. והיא גם רגילה כבר, זאת אומרת, זה כבר... העיקר שאני לא אספר לה שסיפרתי עליה, אל תספרו לה, נומי, מי קראת פה, את פנינה, עוד כל מיני כאלה נשמות טובות שלא ילשינו עליי. וזה היה לפני, כאמור, בחנוכה, ערב חנוכה, כ"ב, כסלו. טל הייתה בת 23, אני בן 29. ילד, מצפים לילד השני, אחרי בת בחורה שברוך השם היא נשואה, עם שני נכדים קטנים וחמודים. והדסה עין כרם, רביעי בלילה, ערב חמישי, הלידה בסדר, והילד יצא קצת כחול, בן יצא קצת כחול, המילדות העבריות, באמת היו מילדות עבריות, אולי קוראים להם גם פועה ושפרה, אין לי מושג, אבל הם היו כאלה. מזמינות את רופא הילדים הכונן. טוב, הוא מגיע, עד שהוא מגיע, הילד מקבל את צבע הפנים הוורדרד התקין. הרופא לוקח את הילד ובודק אותו ובודק אותו ובודק אותו, וזה נראה לי היום מבט של כמעט 250 אחורנית, אוף, כמה שנים עברו, מדהים. זה נראה לי כאילו בדק אותו שעה. אני מניח שזה היה 10 דקות, 12 דקות, רבע שעה, לא יודע, 5 דקות. אין לי מושג באמת ריאלית כמה זה היה. אבל זה, בחוויה זה נמשך עד אין קץ. אני הולך אליו, זה היה חדר גדול כזה, הוא בפינת החדר עם הילד, ואני שואל אותו, דוקטור, מה העניין? ואז הוא אומר לי, אני חושב שלבן שלכם יש תסמונת דאון. עכשיו, אתם צריכים להבין, קודם כל, אני... אחרי שהוא ראיתי אותו בפעם הראשונה, בשנייה הראשונה, חשבתי ש... אתם יודעים, כל החרדתיות, שבאתי איתה ככה לעולם איכשהו, טווחתי אליה מכיוונים מסוימים, שמתי לב שהוא מוציא את הלשון, כזה ככה, תנועה קטנה. עכשיו, אני גדלתי עם אנשים תסמונת דאון בבית. זה לא... אני בנו של חתן פרס ישראל, בין היתר, על הפיתוחים שלו בתחום הזה. וכיוון שמספר סיפור אישי, אז גדלתי בבית, אין דבר כזה קליניקה ובית. על שולחן שבת שלנו יכולתם למצוא את פיטר בלוס, זה אומר לכם משהו? הפסיכואנליטיקאי הידוע. אני לא מדבר על סטרנברג וגרדנר וכל מיני חבר'ה מהסוג הזה, ועוד שמות שאחר כך כשלמדתי הילגרד, כשלמדתי פסיכולוגיה, גיליתי את כולם שם מככבים בכיכובים של כבוד, הם ישבו, ולידם יכול היה לשבת חג'יאן או ילד אוטיסט מיוון, לא יהודי, כן, שלא תתבלבלו. פיטר אחד מקנדה, זה לא יודע מה, שניים תסמונת דאון, ואני, התפקיד שלי היה בתור ילד קטן, הייתי פעם יותר קטן ממה שאני היום, לא, קשה להאמין, אבל זה היה ככה, לקחת אותם בתור איזה צוציק לבית כנסת בשכונת קריית משה בירושלים,
שאני כבר יודע שכל החברים שלי הסתכלו עליי, את מי הוא גורר היום ואת מה הוא מביא, ואני, התפקיד שהיה להראות להם את המקום בתפילה, הם לא קראו עברית, והם לא, לא יודע מה היו יהודים בכלל, אבל זה היה התפקיד שלי בתוך כל החוויה הזאת. אז גדלתי בתוך המציאות הזאת, וכשראיתי את הלשון הקטנה הזאת מבצבצת, אמרתי, פס, טוב, אבל לא ראיתי כלום על העיניים, לא ראיתי, בסדר. טוב, הרופא ראה יותר מה שאני ראיתי. ואני הרגשתי שעולמי, שנמצא ברעידת אדמה ממשית, האדמה רועדת מתחת לרגליי. אני לפעמים מרגיש כאילו פטיש נחת לי על הראש. עוד לא הבנתי מה המומי, מה המשמעויות, לא חשבתי, לא היה לי זמן לחשוב. הייתה לי בעיה מרכזית אחת, איך מספרים את זה לאשתי, ששוכבת על המיטה, טרומה אפידורל, כואבת, אומרים שזה כואב, אומרות אנשים שזה כואב, אומרת אשתי שזה כואב מאוד. בלידה הראשונה, כשביתנו הראשונה נולדה, היא התפתלה ואני כתבתי שירים. היא תמיד, עד היום זוכרתי, אתה כתבת שירים ואני סבלתי מכאבים. אז טוב, אני הולך, איך אני מספר את זה לטל? מה אני הולך להגיד לה? איך היא תקבל את זה? מה, שתיים בלילה? לא יודע, איפה, מה המומי? אין לי שמץ של מושג, איך אני הולך להגיד לה את זה בכלל? מה בעצם אני הולך להגיד לה? היא קוראת לי, זה 10 הצעדים הכי ארוכים שעשיתי אי פעם, ממקום למקום. מושך אותם בכבדות עוד קצת יותר כדי להרוויח איזה עוד מילי שנייה ולנסות לחשוב ולתכנן משהו, ואני לא יודע, ולא יוצא לי כלום. וסוף סוף אני מגיע אל המיטה שלה, נו רפי, מה אמר רופא? אז אני אומר משפט מטומטם, בנה לי עוד פעם להרוויח איזה סקונדה, ואני אומר לה, תשמעי, מגיע לנו מזל, ונעד לנו בן, כאילו היא לא יודעת. והרופא חושב שיש לו תסמונת דאון. ככה, יצא לי. האישה המדהימה הזאת, ויש פה אולי מי שפנינה אמרה לי שכבר שמע את זה אולי פעם פעמיים, נעמי בטח שמע אותי מספר את זה. אני כל פעם מתרגש מחדש כאילו סיפרתי את זה בפעם הראשונה, והאמת שהיא אפילו לא זוכרת שהיא אמרה לי את המשפט הזה. אני זוכר, אם יש משפט שאני זוכר, אחרי שמה ישראל זה המשפט שטל אמרה לי, והיא לא בכתה, היא לא התלוננה, היא לא הטילה ספק, היא לא ביקשה בדיקה חוזרת, אני לא מדבר על זה שהיא לא. היא אמרה רק משפט אחד, שזה, אם יש משפט אמוני, ששמעתי אותו ככה, שיוצא מהבוטם, מהבפנים, זה המשפט שטל אמרה. והיא אמרה, תן לי את הילד, תנו לי את הילד, אני רוצה להעניק אותו. בפשטות, בשקט, זה כל מה שהיא אמרה. תנו לי את הילד, אני רוצה להעניק אותו. הביאו לה את הילד, עוד לא קראו לו אלחנן, והיא באמת מניקה אותו. משפט מדהים. אני חושב שמבחינתי גמרתי את ההרצאה, אני יכול ללכת, נעמי? לא? לא מספיק? לדעתי זה מספיק, אני לא חושב שיש לי מה להוסיף. טוב, אבא שלי הגיע, אמי המנוחה הגיעה. אני הייתי האנטי גיבור בפרשה, עומד לפניכם מישהו כאילו, ממש, אני באמת מספר את זה לא בגאווה גדולה, אבל באמיתיות, שאני הייתי החלה שם בחבורה. ואמרתי שם, תראו, אוי, ברית מילה גם, לפחות הייתה בת. בת! אנחנו, אתם יודעים, יש מגדריות, בנים, ברית מילה, כל העולם ואשתו, יש יתרונות בשמחה המצומצמת של הבת, והפעם קלטתי את העניין הזה. אוי, ואיך, והמחשבה האגוצנטרית הראשונה שעלתה בי, איך אני נהיה מסכן, איך אני מסביר, איך אני, מה זה אומר, מה... אז אמרתי להביא שם באישון לילה שם, אנחנו אולי לא נספר. בוא נדחה את זה, הרי כל, סליחה עכשיו, אני מקווה שאני לא פוגע פה באף אחד, כל התינוקות נראים קצת קופיפיים, קצת. טיפה, הראש קצת יותר מאור, צבעים, קצת קטמים פה, קצת, זה בסדר, עיניים קצת קר. שיגיד, למי דומה, לסבא, לסבתא, אתם יודעים, אז אולי נדחה את זה. בואו נחכה, אני נעכל, נחשוב, נראה, למה אני צריך ביום הראשון לספר ל... שום דבר. קיבלתי את העמדה שאיתה אני הולך גם קצת להתגושש במהלך הזמן הקצר שיש לי. מה פתאום? על השולחן, מיד. זאת התגובה שקיבלתי. ושמעתי מרבים מתלמידיו, רבים,
היה לו קורס של איזה 150 איש בלמידה מתווכת בבר אילן באותם שנים, ואני פוגש עד היום תלמידים שלו שנמצאים במקומות, כבר אנשים שתופסים עמדות כאלה ואחרות. הוא פתח את הקורס, ב8:30 כבר היה בקורס שלו בבר אילן, הוא פתח את הקורס ואמר, מגיע לי מזל טוב, נולד לי נכד עם תסמונת דאון. כך הוא פתח את הקורס. וזה אני שומע עד היום, אני מקבל את הריקושטים האלה מכל מקום. אני רק אסגור לכם מעגל, סליחה שאני קצת אסוציאטיבי, כשלחנן עלה עם מדי צהל לפני 1.5 שנים, לבימת בית המדרש, בבית הספר התיכון שבו, הישיבה התיכונית שבה הוא למד בירושלים, נועם ניתן להם את הקרדיט המדהימים, וניר ברקת ראש העיר נתן לו את תעודת הבגרות שלו, כי הוא יצא עם זכאות לבגרות, אבא שלי אמר לי, בשקט, אני עכשיו נושם נשימת רווחה. ידעתי שכל העולם מסתכל על הילד הזה, וכן, הוא מרואיין, כתבות, עד היום, ויותר מדי, אשתי חושבת שזה מוגזם, היא צודקת כרגיל, אבל עטים עליו. הוא אמר, טוב, טוב, הנה, הוא קיבל, יצא, כאילו, ברוך השם, הצלחנו, הייתה לו גם חוויה אישית של סוג של מבחן, כנראה, את זה קלטתי רק ממש עכשיו, 20 וכמה שנים אני חי בלי לדעת את זה, וקלטתי את זה רק עכשיו. אספר לכם סיפורים אישיים. קיצור, למחרת בבוקר, כאילו יום חמישי, המנהג הוא, אני הולך לבית כנסת, תפילת שחרית בדרך כלל, והמנהג הוא לעלות לתורה, יש קירה בתורה, ובדרך כלל אבא של תינוק מקבל עלייה, עושים לו משברך. לא הלכתי לבית כנסת. התפללתי בבית. לא ידעתי איך אני עושה את הצעדים האלה למשברך הזה, ושיגידו לי אחר כך, מזל טוב, כמה הוא שוקל? לך תגיד להם שאני עד היום לא יודע כמה הוא שקל. ממש עניין אותי כמה הוא שקל. ותגיד לי כמה הוא, למי הוא דומה? לך תגיד להם שיש לו תסמונת דאון. איך עוברים לצד השני של המדרכה ונהיים מסכן? איך עושים את זה? מה זה אומר? פנים עצובות כאילו? מה אני? מי אני? כל הזהות שלי התבלבלה שם. ואני לא הייתי מסוגל בפער של כמה שעות לעשות את הצעד הזה ופתאום לדברר איזה עולם חדש, אני בתוכו ואני עוד לא מבין אותו. החוויה המכוננת השנייה שלי אחרי המשפט של טל, בא בלילה השני, כשלחנן עוד היה פחות מ... גם זה סיפור עם מעגל שנסגר ונפתח בימים אלה ממש. כשלחנן היה פחות, עוד לא קראו לו אלחנן, ועוד היה פחות מבין 24 שעות. אני, איך אומרים, דמעתי כל הזמן. לא בכיתי, אבל הייתי מאוד כואב, מאוד שבור. מאוד. ואבי שיהיה בריא אומר לי מי המנוחה, ואני זוכר את זה כמו היום, ממש בצבעים חיים, במטבח ביתנו, בבית הוריי, הוא אומר לה, אנחנו הולכים לחתן את הילד. עכשיו, אם אתה יכול רגע לא להקליט, תקליט. אבל אמרתי ככה, יש פה בעיה של ללחות כיבוד הורים. הקדוש ברוך הוא שומע אותי בכל מקרה, אז אתה יכול להקליט. אמרתי, מישהו פה, או שאני הסתובבתי קצת, או חליל, אסור לי להגיד, משהו פה לא, במשפחה הזאת, משהו נסדק פה, קוגניטיבית. יש פה תינוק, אני עוד לא מבין מה יש לי, אין לו עוד שם, עוד לא עשינו לו ברית, והוא מדבר איתי על חתונה. אני עוד לא מבין איפה אני נמצא בעולם, על מה הוא מדבר בדיוק? אולי שיגיד לי רגע, מה שם הקלה? באיזה אולם? אולי כבר נעצב את ההזמנה, אין שום בעיה, עוד לפני הברית. יש סוגיה בתלמוד, המקדש עובר, במסכת קידושין. אז המקדש עובר תמיד היה נראה לי מוזר, אבל זה כמעט הוא היה חצי עובר, הוא היה בין 20 וכמה, פחות מ-20 שעות, זה חצי... מה זה? תאמינו לי רבותיי, שאם יש משפט שסוחב אותי עד היום וסחב אותי קדימה, זה המשפט הזה. זה משפט שהפך אותי, אני לא הבנתי את זה באותם רגעים, עוד לא קלטתי כלום. אבל כשהתעשתתי והדברים קצת שקעו והתחילו להתארגן ולהסתדר, אם יש משפט שנתן משמעות למאמצים הבלתי סופיים, ואני מדבר פה עם הורים, אני באותו צד שלכם. אני במקרה שם אותי כאן, לא יודע למה. כל פעם שואלת נעמי, למה את מזמינה אותי? אם יש משפט שסוחב אותי קדימה כמו קטר, זה משפט מאיים. הוא מטיל בי איסורי מצפון ורגשות אשם. ואם אני רואה דברים שהם לא בסדר אצלו, אני אומר, וואו. אני מחמיץ. יש לי תקווה. יש לי בשביל מה? אין פרוגנוזה כזאת שזה... יש בשביל מה להילחם, יש טעם. כי יש שכר לפעולתך, נאום השם. יש?
יש בשביל מה? זה משפט שאני היום זוכה לומר אותו להורים. וכשהגיע אליי זוג, הילד כבר בן 15, מיישר מחדר לידה בירושלים. כשהאם ויכוח, ממש מחדר לידה עם הפקלאות, עם המזוודות מחדר לידה. האמא רוצה לטוש את הילד. האבא אומר בשום פנים. מגיעים אליי לחדר, האמא, האבא והאמא של האמא. מי שמחזיק את התינוק, מי הייתם מצפים בסטריאוטיפ הקלאסי המצוי, מי צריך להחזיק את התינוק? האמא, מי מחזיק את המזוודות? עכשיו תהפכו. האמא עם המזוודות, אבא מחזיק כזה עם החיתול, כי הם מכירים את הפוזיציה ככה, האבא הוא האמא, האמא היא האבא. האמא לא מוכנה, האמא לא נגעה בתינוק מאז שהוא נולד. היא לא רצה שום קשר איתו. ואבא מחזיק את התינוק, והם אצלי בחדר, נוחתים ככה, בום, אצלי בחדר, והם רבים. ואני אומר לאמא, תחזיקי את התינוק. קחי אותו רגע. והיא מחזיקה אותו כמו שמחזיקים קופסה. לא ככה, ככה, עם הפנים אליי, ככה. ואחר כך הם הלכו לחדר של פרופסור פוירשטיין, והוא אמר להם, אתם תזמינו אותי לחתונה שלו. ילד מתוק, לומד, משולב, האמא התחברה על הילד. אז המשפט הזה, שאני עכשיו זוכה לומר אותו, כמי שאמרו לי אותו, ולהעביר אותו הלאה, תזמינו אותי לחתונה, זה משפט שהופך את הראש, והפך לי את הראש. סוגר מעגל. אני גם אספר לכם, חשוב לי לספר לכם את זה כהורים, ולהעביר לכם את המידע הזה, אם זה רלוונטי פה למישהו, התחלנו איזשהו דיאלוגון, רונית, נו, שום דבר, בנושא הזה של, הקמנו את מרכז חזון יחד עם קרן רודרמן, נומי חברת ועדת המועצה הציבורית שלו, שמטרתו להכין אנשים עם צרכים מיוחדים לנישואין ולמשפחתיות. אז זה מהלך, איך אומרים, אלחנה, אני לא, אני רוצה שזה יישמע נכון, לא עשיתי את זה בשביל הבן שלי, כי אני יודע לסדר אותו גם, אני לא צריך בשביל זה מכונים וועדות היגוי. אני מספיק קייפבל לטפל בבן שלי, לא צריך עזרה. הבן שלי נכנס למכון פוירשטיין רק השנה, לראשונה. אני לא צריך את המכון, יש לי, אני מכון פוירשטיין, אני מסודר. אבל הוא הדרייב שלי, כשהוא בן 24, אני פתאום מסתכל, אני אומר, רגע, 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 אני חייב לעשות את זה עכשיו. אני רואה כמה הוא צמא לזוגיות. ישבתי אצל שר הרווחה בשבוע שעבר, מאיר כהן. הוא חזר מסיור, הוא פגש איזה אדם בן 60, באיזה הוסטל, לא חשוב כרגע איפה. הוא שואל אותו, מה אתה רוצה? אומר, להתחתן, בן 60. הוא אומר, למה שהוא התחתן? למה יש כאלה אנשים בחברה הישראלית שהם שקופים? כל משהו כל כך ברור לנו. לא ברור לגביהם. לא הלכתית, לא משפטית, לא תקציבית, לא אתית. השאלות האלה לא סדורות. הקמנו מועצה ציבורית רצינית, יושבים בעסק אשר ופרופסור שטיינברג ונומי ואריק רימרמן, פרופסור רימרמן ועוד ועוד שמות מדהימים, כדי להתחיל לסלול דרך. לסלול דרך. לציבור ענק. אז לנו יש 20 זוגות שיצאו מהמכון שלנו. אבל אני אומר לכם שכשעשינו סיור אצל אחד מהזוגות שגר באיזה דיור מוגן נפלא, ראינו שם קרי ריק. אף אחד לא לימד אותם מה זה משק בית, מה זה ארוחה אינטימית משותפת. אז את כל זה אנחנו רוצים היום במאמץ גדול. התחלנו היום עם שתי קבוצות ראשונות. אני מזמין אתכם לפנות אלינו, להתעניין. אני אומר את זה פה, זו מצווה גדולה, באמת, כל מי שמרגיש שהוא רוצה לבדוק, ואני מקווה שנוכל לעשות את זה גם לגבי אוכלוסיית בריאות הנפש. זה שידוך של, כמובן, נומי, הבלתי נילת. טוב. עכשיו תראו, אני בא, ועל זה אני רוצה קצת לדבר, ממקום, מתפיסת עולם, תפיסת עולם שכולנו שייכים אליה. שמאמינה שאדם, התכונה הכי מהותית של האדם, היא אותו יצור משתנה. זו התכונה שלו. הייתי אומר בשפה אחרת, אתה אדם, יש לך אופציה להשתנות. יש לך, אתה דינמי, אתה משתנה. תשימו לב שהמילה דינמי מופיעה פה בכל מיני וריאציות. זה לא פשוט האמירה הזאת, היא עדיין לא פשוטה בעולם שלנו.
כי אנחנו חיים בעולם של קופסאות. אנחנו חיים בעולם של הגדרות. קשיחות. נוקשות. ולשמחתי, החבורה שיושבת כאן, שייכת, שיושבת פה בקדמת הבמה, ועוד רבים אחרים, אבל חבורה אמיצה מאוד, החבורה הזאת שאני מסתכל עליה כרגע כאן, היא חבורה שהחליטה למוסס את הקופסאות הללו, בתחום של בריאות הנפש. אבל יש כל כך הרבה אנשים נוספים שהם בתוך קופסאות, ושכאילו כל הערכים הנורמטיביים לא חלים אליהם. התקשר אליי פעם, הייתי, טוב, לא יודעת אם ספר את זה, אני רוצה לזעזע אתכם. כשהיה לי עובד סוציאלי עם איזה הוסטל דתי, שיש בו הוסטל באיזשהו מקום, לא בירושלים, אני לא מכיר אותו בכלל. אומר לי, רב פוירשטיין, תראה, יש לנו מחלקה דתית ומחלקה חילונית. אני מספר לכם סיפור כהווייתו. החבר'ה אצלנו בסקטור החילוני, כדי, הם אנשים נורמליים, יש להם יצרים בריאים, הולכים לנשות המקצוע העתיק ביותר בעולם, אחת ל... מה אני עושה עם החבר'ה הדתיים? עכשיו אני אומר לעצמי, זה הגורל שחכה לבן שלי? זה הגורל שצריך לחכות למישהו בעולם שלנו? דתי, חילוני, שומר מצוות, לא שומר מצוות? זה הרי מטורף, זה הרי הזוי. זה לא יהודי, זה לא התורה שאני מכיר אותה, זה לא מוסרי, וזה הדבר שאני אגיד לכם את האמת, כאבא צעיר בגיל 29 חרדתי ממנו. כי הייתה לי תמונה אחת כמו פלש, שהבהיקה לי, זיפזפה לי בראש כל הזמן. משפחה שאני דווקא מכיר, ראיתי אותם פעם דווקא בצפון הארץ, הם כבר היו אנשים קשישים, נדמה לי ששניהם כבר נפטרו, גוררים אחריהם בחור עם פיגור, שהיה כבר, בעצם היה צריך לתמוך בהם, הם כבר בקושי זזים, אבל הם ממשיכים לגרור אותו כאילו הוא ילד קטן, בשארית כוחותיהם, כמו שאומרים אצלנו. אמרתי, זה מה שמחכה לי? אולי הייתי אגואיסט, כן? אני בסדר. אבל זה מה שמחכה לי. ולכן, כשאני בא, ופתאום הפכתי להיות פציינט של בית המדרש שאני מלמד אותו היום. האדם יש לו כושר השתנות. שילוב. אפשר להביא אנשים למצב נורמטיבי. אז הבנתי שאני מתחיל להיות חלק מהסיפור הזה. וכשנכנסתי לוועדת ההשמה הראשונה שטיפלה בבן שלי, אני נראה לכם נחמד, נכון? עמדתי לפני הראי, גייסתי את הפנים הכי רעות שלי. אחד כזה ש... רק תעצבנו אותו, אני הופך שולחן, כן? אני לא כזה. אבל שמע, ראה אותי יושב ראש ועדת ההשמה, אמר לי, מה אתה רוצה? אני אגיד לך, אני אכתיב לך את ההחלטה, פחות או יותר. הדיונים שלכם לא מעניינים אותי. אני קופץ רגע לביטוח הלאומי, כשפנו אלינו, כשלחנן היה בגיל 18, שם עשיתי את אחת מטעויות הטיפשיות שלי, ואמרו לנו שלחנן צריך לבוא רווחון, כי הוא צריך להיות מוגדר כבעל פיגור כדי לקבל את, את קצבת הנכות שלו. אמרתי, אני? אני שמשקיע 20-30 אלף שקל מכיסי בשנה כדי להחזיק אותו בבית ספר רגיל, אני עכשיו אתן את ידי שיחתמו עליו בשום פנים ואופן. אל תתנו לי, אני ניפגש בבגץ. לא, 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 לא. הם עצו, אני לא יודע בדיוק מה הם עשו שם, זה לא מעניין אותי. וקיבלנו את הקצבה, לצערי הרב. שוחדתי, במקום ללכת ולהיאבק בטיפשות הזאת, שבמקום שיממנו אותי שאני אוכל לקדם את הבן שלי, אני צריך להשאיר אותו מפגר לנצח כדי לקבל קצבה אומללה שתאמינו לי לא מספיקה. ואז הבנתי שאני בעצם עובר צד, ואני נכנס לצד הלוחם, קודם כל על הבן שלי. וכיוון שהתגייסתי למפעל הזה, לא רק על הבן שלי. וזה היה סיפור ארוך של מלחמה, לא נפסקת. והוא לא נגמר. כי הקשיים גדולים. כי הפערים גדולים. ולך ופה, ומה קורה כשיש בעיות התנהגות, ובתוך בית ספר, כל חיי בבית ספר רגיל. הוא סיים את כיתה י"ב בגיל 22. התקשר אליי מנהל בית הספר התיכון, אומר לי, תשמע, מבחני הבגרות שלו לא נקלטים במחשב, כי הוא מעל גיל 21. התקשרתי לשמשון שושני, אז מנכ״ל החינוך, אמרתי לו, שמשון, תגיד לי, כמה אלחנן יש לכם שעושים מבחני בגרות כאלה או אחרים, תאמינו, עם כל ההקלות, שלא תתבלבלו, עם כל ההקלות שיש. כמה כאלה, בכל זאת, עם כל ההקלות שיש לכם כאלה, והוא אומר לי, אין אף אחד.
אז אני אומר לו, נו, הוא אומר לו, אל תדאג, אני אכתוב לו את תעודת הבגרות במו ידיים. מנכ"ל משרד החינוך, אמרתי, לא רוצה, אני רוצה מהמחשב, כמו כולם, רגיל. לא, זה נורא מחמיא לי שיהיה לנו משהו בחתימת ידו של מנכ"ל, לא כל אחד מקבל. אני רוצה מהמחשב, רגיל, סטנדרטי לחלוטין, סודר. אני מביא את האנקדוטות הטיפשיות האלה רק כדי לומר, כמה זה... אתה כבר עושה בגרות, כבר הבאת אותו לשם, כבר שכנעת את בית הספר, כבר שכרת אין ספור מורים, נדדה שלתך לפני מבחנים, בסוף אומרים לך, זה לא נקלט במחשב. בתרעניה, אז לה, עניות, כן, זה כאילו, אתה יודע, לא הולך. אנחנו לא מבטרים. אבל אני רוצה, כיוון שזמני קצר, אני רואה שהוא כבר מתחיל לגמר, היום, ממרום שנותיי, לא כזה זקן, אבל אני כבר יותר מבוגר מה שהייתי קודם, אני גם מודע, אני פתאום מרגיש שגם... אספר עם קוריוס, שתבינו, שזה גם טובה המחיר, הגישה הזאת גם טובה, אני מאמין בה בכל ליבי ובכל מאודי, זה מה שאני עושה כל היום. אני מנסה לשכנע, מנסה ללמד, נותן את הטכניקות, יש איך, זה לא רק האמונה ב, אלא גם איך עושים את זה. אבל הגעתי למצב, יש לנו 8 ילדים שעוברים, אלחנן מספר 2. והגענו למצב שבסיטואציות פה ושם, לא מעטות בכלל, האחים שלו מתעצבנים עליו. ואומרים לנו, אתם מבטרים לו. עכשיו, איך תגיד להם, תשמעו, חבר'ה, בסדר, מבטרים לו. כל החיים שלנו לא מבטרים לו, אבל פה ושם, אנחנו מבינים שבחור ובכל זאת יש לו איזה קשיים. הם לא מבינים את מה... השפה הזאת לא קיימת אצלם. הם כל כך נדבקו ב... שמה זאת אומרת, אתם מבטרים לו? מה זאת אומרת? מה קרה? כן, בכל זאת... עכשיו, אני לא יודע איך להגיד לו... להגיד להם, תראו, אוקיי, אנחנו מאמינים שהוא יכול להגיע להכל, הוא יתחתן בעזרת השם, אבל, לא, אין דבר כזה. זאת אומרת, הגולם קם על יוצרו. הטעות הגדולה הייתה, כשהבת שלי תפסה אותי לא מוכן, היא הייתה בת 3, אלחנן היה בן 2, אני יושב בבית כנסת, היא פתאום נכנסת אליי בריצה בליל שבת, אומרת לי, אבא, זה נכון שלאלחנן יש תסמונת דם? אני האידיוט, אמרתי לה, לא, קודם כל זה נכון, אין לו תסמון לדם, תסמון לדם. אבל ההכחשה הזאת, כאילו, ברור שיש לו. אבל לא הייתי מוכן לשאלה הזאת ככה, בכנסת, בום, יש לתסמון לדם. רגע, מה אני אומר לה, כן, להגיד לה, לא, מתי, איך, באיזה צורה, להסביר לה מה זה. אבל השאלות הגדולות של החיים באות אליך ככה, כן, אתה לא תמיד יתפס מוכן. יתפסתי לא מוכן. אז אני נותן דוגמה לכך, שלפעמים גם אנחנו, אני שואל את עצמי, תגיד, אנחנו לא מתוסכלים יותר מדי? כי זה מאבק לא נגמר. אתם הורים, אני הורה, אנחנו מבינים אחד את השני. זה לא נגמר. פתרת את זה, בא משהו חדש. באתה את זה, אתה משפץ משם, מפה, קצת מכאן, אז משם. אתם מבינים, נכון? מסתכל לכם על העיניים, אתם איתי? הבנתם, הבנו אחד את השני. זה לא נגמר, ואתה אומר, לפעמים, רגע, היי. אז תמיד, להרגיש השם? תמיד. אני יודע שקורס קשת הנפלא שאינו מפתחה עוסק הרבה מאוד שאשתי בעצמה למדה אותו והתלהבה ממנו ואני מקווה להביא אותו למכון. מלמד אותנו ההורים גם להיות מפויסים. איך הבלנס בין לשאוף, להילחם, לדחוף, בכל מחיר, לא לוותר, לא לוותר לעצמנו. שזה המקום שאנחנו נמצאים בו. ומצד שני גם ללכת בלילה ולהגיד, טוב, אוקיי. לא בדיוק כמו שחשבנו, חשבנו שנגיע לי יותר, פגשנו איזה ילד, איזה בחור אחר או בחורה עם אותו סיפור שבתחומים מסוימים ברמה יותר טובה ממנו, וואו, אז מתקנאת סופרים תרבה חוכמה, או לא, או תסרח כמו שכתוב לעתיד לבוא, ואתה בא ואומר לעצמך, טוב, תרגע, אתה משקיע, עשית את כל מה שאתה צריך, אבל יכולתי לעשות יותר, יכולתי, ואת זה לא פתרנו, ואת זה עוד לא פתרנו, ואת זה עוד לא פתרנו. עכשיו, אם הייתי חי בעולם שאין בו שאיפות, שאין בו ציפיות, הייתי חי בעולם נהדר שאין בו גם תסכולים. כי התסכול ורגש האשם הוא הבן דוד, הוא התוצר הנלווה, הוא הבי פרודקט של הציפייה. במקום שאין ציפיות, אין תסכולים. אני מעדיף לחיות בסוף בעולם נהדר. שיש בו ציפיות גבוהות ויש בו גם תסכולים. צריך ללמוד לאכול, לחיות עם התסכולים, צריך לדעת לסמוך עם מה שהגעתי אליו, להודות לקדוש ברוך הוא עם מה שהגענו אליו.
אבל בו זמנית, לשאוף ולדעת להיות מפויס. זה המקום שבו אני נמצא היום. איך אני מגשר, ואני לא תמיד בהצלחה, בכנות, אני אמרתי שאני בהתהוות בנקודה הזאת. איך אני מגשר בין שני הכתבים האלה, ציפיות עצומות, דחיפה, רצון למימוש של פוטנציאל שאני יודע שהוא ישנו שם. ומצד שני לדעת להתפייס ולדעת להכיל ולדעת לקבל בלי לוותר. איפה פה המינון העדין הזה? בין לא להרים ידיים מצד אחד ומן הצד השני לדעת גם לקבל ולדעת להכיל. אני ככה לקראת סיום אשתף אתכם באמת בעוד דילמה אחת ששוב מצאתי בפתרון בבית מדרש הזה שאנחנו בתוכו. יש משפט של חנן כבר בחמש-שש שנים האחרונות אוהב לומר לי, אתה לא מחנך שלי, תפסיקו לחנך אותי. חמוד, מה זה חמוד? זה הבעיה שהוא חמוד, זה היתרון שהוא חמוד, זה גם הבעיה שהוא חמוד. תפתם, תפסיקו לחנך אותי, די. עכשיו אני מבין, הבן אדם נורמלי, כל הזמן, כולם מעצבים, וזה, די. די. אני במקומו הייתי משתגע חמש שנים לפני כן. הייתי בורח מהבית, אני מניח, עם אובר טריטמנט כזה. ומצאנו פתרון לזה, שזה נושא, ועל זה דיברתי גם עם נומי, דיברנו קצת על אפשרות אולי לחשוב על זה, גם אולי להכניס את התכנים האלה לפה. איך הופכים את הבית, את ההורה למתווך, לא למטפל? זאת אומרת, הפסקנו, הבנו שאנחנו, אסור שנהיה המטפלים שלו. אסור שנהיה המורים הפרטיים שלו. אבל מצד שני, מה עושים? כן, אני כן רוצה לקדם אותו, ואיך, והפתרון הוא באמת יישום, הישענות, על התפיסות שאבי פיתח, שהעיקרית שבהן היא נקראת למידה מתווכת. איך להפוך את הסביבה הביתית לסביבה שכל הזמן אני מתווך אותה אליו, אני מספר אותה לו, אני משתמש בה בצורה הכי טבעית ונורמלית, כדי להעצים את הידע, את ההבנה, את צורת החשיבה שלו. אני תמיד אומר להורים ששואלים אותי, תגיד, זה לא יפגע לנו בילדים הבאים שלנו? האם עודף תשומת הלב ועודף ההשקעה בבן או בבת המיוחדים, זה לא יזיק ולא יפגע ולא יקלקל לילדים האחרים שלנו? ואני תמיד אומר הפוך, זה יהפוך אתכם להורים טובים יותר. להורים מודעים יותר, מתוחכמים יותר. כי מהרעיון הזה, למשל, של התיווך, כל ילד ייבנה. כל ילד יכול להתפתח, כל ילד בוודאות, יש מחקרים. מי שחקרה את זה מאוד, זה פנינה, פרופסור פנינה קליין, כלת פרס ישראל, תלמידתו של פרופסור פושטיין מבר אילן, שחקרה במחקרי האורך והראתה שילדים רגילים להורים מתווכים, הם ילדים שיצליחו יותר במבחני IQ למיניהם וסוגיהם. התיווך עובד, עובד לכולם. ואם אתה למדת לתווך בגלל שיש לך בן או בת מיוחדים בבית, כולם ירוויחו מזה. אז מה זה נקרא לתווך? אני אספר את זה בזווית ככה, בקוריוז כזה. אני נתתי סדנת הורים גדולה, כ-200 הורים במילאנו לפני כמה שנים. ובסוף קמה שם איזו אימא אחת לילדה עם תסמונת דאון, שהייתה כבר בסדנה קודמת שלי. היא אומרת, תשמע, אני שומעת אותך כבר פעם שנייה, רעיונות מדהימים. אבל אני לא מצליחה, אני לא מספיק יצירתית, אני לא יודעת איך לתווך. אני בסוף, כשאני בא לבת שלי, אני לא יודעת, לא מצליחה לתווך לה. אמרתי לה, לקח לי דקה לחשוב. ועל זה נאמר מתלמידה יותר מכולם, כי כששואלים אותך שאלה, זה מצעיד אותך לשלב הבא של הידע והחשיבה. ואמרתי, את יודעת מה, יש לי רעיון בשבילך, וזה היה רעיון שבסוף לימד אותי הרבה מאוד גם לגביי כהורה. אמרתי לה, תחשבי על הבת שלך, כאילו היא צנחה מהירח אתמול. אינטליגנטית, אבל היא צנחה מהירח. כל מה שברור לך, כל מה שכל כך טבעי לך, תראי את החדר הזה. בוא נראה את החדר הזה. יש כל כך הרבה טכנולוגיות. אנחנו רגילים לזה שיש מזגן. אנחנו רגילים לזה שיש רמקולים ותאורות, ותאורות מסוג הזה וסוג כזה וכו' וכדומה. אנחנו מוצפים, אנחנו רגילים. תחשבי שהיא לא יודעת שום דבר. תתחילי להטעין אותה. עניתי לה ועניתי לעצמי. ואז חזרתי לארץ, ועד היום, אלחנן יש לו חלום לנהוג.
אני, מישהו אמר לי פעם שאני אמא פולניה גרועה. והוא צדק. פולניה, אתם יודעים, זה לא עניין של ארץ מוצא, במובן שיש לך את הנושא דרכון פולני. פולניות זה סוג של... כי למשל, אני פחדן לא קטן, לא לגבי עצמי, לגבי הילדים שלי. ולמשל, אלחנן לא היה נוסע עד היום בתחבורה ציבורית, אם לא איזה בחור שהיה סייע שלו, בלי שום הכשרה אקדמית, כלום, פשוט מהחיים. ותגיד, למה הוא לא נוסע באוטובוסים? אמרתי, תראה, אוטובוסים, לא יודע, בוא שם. איך יגיע, איך יסתדר, לא יודע. אמרתי, לא, עליי. אמרתי, יודע מה, כזה אמיץ, עליך. אני רועד. אמרתי, אבל אלחנן, כל פעם שאתה עולה, יורד, מחליף אוטובוסים, אתה מתקשר אליי. זה הגיע לאבסורד שאני יושב ביפן, נותן סדנה להורים. אני מומחה גדול, כן? נותן סדנה להורים ביפן באיזה מרכז כנסים מדהים על איזה, בתוך יער, על איזה הר, אל תשאלו אותי איפה, באיזה nowhere, אין לי מושג. באמצע הרצאה שלי, הטלפון מצלצל, אני רואה אלחנן. אני ביפן, כן? על הר. אני אומר, סליחה, I'm sorry for a minute. מרים את הטלפון, אבא, ירדתי מקו 18, אני עולה לקו 20. אני לא יודע, איך חיינו בלי פלאפונים? איך חיינו? איזה פחד לנו, איזה פחד היה להורים שלנו. וואו. אז יפה, אז באמת, אלחנן, ואל תחשבו שבזה יום זיכרון אחד, כשהוא לא הגיע לישיבה התיכונית שלו, ושדורות הרצל היו חסומים, עם כל התקסים וכל העניינים, והבן אדם לא מגיע, שעתיים, שלוש, ארבע, אני מזיק משטרות. וחושבים לעלות לאיכון. בסוף, היוצמח מגיע, הוא נסע לשם, החליף אוטובוסים, תכנן לו את הנסיעה, כמו איזה טאטלה, אחרי שאני כבר איזה שתי ניידות מחפשות אותו ברחבי ירושלים, ואני עומד עוד דקה עם התקף לב, אני קרוב מאוד לחדר המיון של שערי צדק, כדי שחלילה לא זה, להקטין את המרחקים. הכל בסדר, כן, בדקתי יום קודם, ראיתי, אז עשיתי מככה וככה וככה וככה, שלוש שעות איחור ביום הזה, בסדר. לחץ דם, גבוה, ענק. בכל אופן, אז מה שאני רוצה לומר, זה שהדרך הזאת של השאיפות קדימה, דרך מורכבת, דרך מפחידה, היא דרך מתסכלת, היא דרך שמציפה אותך ברגשות השם. אבל אין אחרת. אין אחרת. היום אני מנסה ללמד את עצמי, להסתכל על דברים בצורה טיפה יותר מורכבת, ואני מלמד את עצמי, ואת זה לימד את עצמי די בהתחלה, לתווך. לא לחנך. לתווך. אז עושים באוטו, ואני שומע את זה, תראי, הוא יודע מה זה הנורות במכוניות שלפנינו? מה זה הכתום המהבהב? מה זה האדום של הברקס? תספר לו. ואז התחלנו לעשות תרגילים, היא של התמצאות במרחב. אני אומר לו, חנן, אתה הנווט, אני הנהג. אתה אומר לי לאן לפנות. יורדים, ימינה או שמאלה? הוא אומר לי, בטעות ימינה, אני מתחיל לשבור אותו, לא, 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 שמאלה, אוקיי. זאת אומרת, אני לימדתי, וזה הרעיון של התיווך, להשתמש בסביבה היומיומית שלך, שהיא כל כך חכמה, שאנחנו לא מבינים עד כמה היא טעונה בהיגיון, ברציונליות, ביד העולם, ופשוט לפתוח אותה, לשקף אותה אל הילד. ותאמיני לי, תאמינו לי, שגיליתי שלא רק לאלחנן אנחנו לא מתווכים, אנחנו גם לא מתווכים לשאר הילדים שלנו. יש תרגיל אחד שאני מאוד אוהב לעשות אותו, אני אשאיר אותו לכם. זה תרגיל מהמם. אני מעביר אותו ברחבי העולם, יכול להיות שאני אציע לה פעם ספר. שאלה נורא פשוטה, אני ממש, אל תשאלו אותי באיזה מדינות, כשאני ככה מרגיש בנוח עם קהל השומעים שלי, כתוב ליבי ביין, אני שואל אותם את השאלה, ואני שואל אותם, תגידו, אתם יודעים להגיד לי, לכל אחד יש ארבע סבים, שתי סבים ושתי סבתות, שני סבים ושתי, בית סבים ובית סבתות. ולכל אחד יש ד' סבא רבאים וד' סבתות רבות. ארבע וארבע, ארבע וארבעה. אתם יכולים להגיד לי את השמות של, של השמונה הללו? הסבים רבים והסבתות רבות, אלה שאנחנו הנינים שלהם. בבקשה, מי יודע פה שמונה? שמונה, אחד. שמונה, שמונה. שמונה, לא, לא להתחמק עם ידה מהצד, שמונה. כמה אנחנו פה, נומי? 300? בבקשה, שמונה, אפס. שבע, שבעה, שבעה. שבע, שבעה, שישה, חמישה, שישה, מזל טוב, אחד מתוך 300. כמה זה באחוזים? אני חלש באחוזים. חמישה, ארבעה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, בסדר, הבנתם את המצב? שש, ארבעה, שלושה, טוב, שניים, אחד. עכשיו תבינו רגע, עם מי המנוחה נפטרה? תקשיבו טוב. אני מאוד קשור אליה.
אין דבר יותר שאדם קשור אליו, אני חושב בעולם, מאשר הוריו, אבי בריא, אמי, מה? יש לי נכדים שלא הכירו אותה. אני לא אספר להם על סבתא ברטה? אתם מבינים מה המשמעות שאנחנו לא מכירים? שאני, אם אני מתרגם את זה לחיים שלי, שאני אקח אותם על הברכיים, את תהל וקרמל, ואני לא אגיד להם, אתם יודעים שלאמא שלי קראו סבתא ברטה? אתם יודעים איזה מתוקה היא הייתה. ואני אראה להם תמונות שלה, ואני אספר להם עליה. והיא הייתה אומנית ויצירה ציורים, ואני אראה להם ציורים שהיא צירה. אנחנו לא מספרים. אנחנו לא מטווחים. יש לנו איזו אשליה שהמוח שלנו הוא נמצא, אתם מכירים את השעונים של סוואץ' עם הציפוי השקוף מהפלסטיק, שרואים את כל הכפתורים והכל זז וכל הזה. אנחנו חושבים שהמוח שלנו שקוף. וכל מה שאני יודע, גם הם יודעים. אז אני אומר לכם שאלחנן הפך אותי למתווך. והפך אותי למי שמבין שאם הוא לא מדבר ולא מלמד ולא בצורה, ולא מתאין, הדברים לא עוברים. אז הפכתי למתווך. וזה שוב ביטוי לקונפליקט של מה התפקיד שלי. אני מטפל שלו? לא רוצה להיות. אני המורה שלו? אני רוצה להיות אבא שלו. אבא שלו זה אומר להשאיר את הכל באוטסורסינג, כמו שאוהבים היום, להפריט. בסדר. נו, איפה העבודת שורשים שלכם? זה לא היה בתקופתנו. הבנתי. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר, זה שהדרך הזאת, ובזה אני רוצה גם לסיים, המהלך, הסיפור האישי שלי משתלב בסיפור המקצועי שלי היום, וזה להאמין שאלחנן יכול להשתנות, וכל חבריו, ולהאמין שיש מצבים קשים, ויש אופציה להשתנות. אנחנו תמיד אומרים, אופציה. לא פשוט, דורש השקעה, לא כולם באותה רמה, לא תמיד, לא מיד, לא עכשיו, אבל יש למה לשאוף וצריך לדחוף קדימה. מצד שני, להיות מפויסים. לדעת שהדרך של מי שדוחף קדימה, הדינמית, המאמינה, שדוחפת קדימה, בהגדרה היא רצופת כישלונות. יש מפויסים. וזה סימן טוב, כי יש איפה להיכשל. אם יש איפה להיכשל, סימן שיש גם איפה? להצליח. איך אמר מי זה? הקוצקר. אם אתה מאמין שאפשר, או רבי נחמן, אחד מהם, שניהם מן הסתם. אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר? לתקן. עכשיו זה לוגי. כי אם אפשר לקלקל משהו, סימן שיש מצב של תיקון. ולכן, זאת הדרך. ותאמינו לי, משם זה מתחיל, לא מהידע. זה מתחיל מהאמונה שלנו כהורים וכאנשי מקצוע, שזה התפקיד שלנו לעשות המקסימום ולדחוף קדימה, ולדעת גם להתפייס. זה המקום הנוכחי שלי. נעמי, תזמין אותי בעוד 3 שנים, מן הסתם אני כבר עם תובנות אחרות על אותו סיפור. כי אלה החיים, אנחנו, הסיפור כל פעם הולך ומתפתח, אנחנו משתנים איתו, הוא משתנה איתנו. אני מאחל לכולנו פה הצלחה גדולה עם הסיפור, כל אחד עם המסע האישי שלו. אני רק רוצה להגיד לכם, אני מרגיש אח של כל מי שנמצא פה. וואו, הפוליטיקה חדרה גם להרצאה הזאת. טוב שלא אמרתי נפתלי בנט. בקיצור, מה שאני רוצה לומר, אבל אני אגיד לך מה, אני מוכן לקבל את המחמאה, כי הבן שלי התגייס לגונלין לפני 3 חודשים, אז אני יכול להשתמש במונח אח. בסדר, כן, יש אחד, זה ילדון אחד שרץ בגבעות עכשיו, איזה גולנצ'י קטן, שם הביטוי מגיע, נדמה לי, לא? אז אני, איך אומרים, אני אח שלכם. ואני רוצה לומר ש... אני רוצה לומר לכם, אני חושב, אני אומר את זה כהורי עכשיו. אני יודע כמה לילות תרופי שינה, כמה עקרית לפעמים רטובה בבוקר. תאמין לו שאני מכיר את זה. אבל אני חושב שבמסע הזה אנחנו גם יוצאים אנשים טובים יותר. אנשים טובים יותר, אנשים עמוקים יותר. הקדוש ברוך הוא הטיל עלינו לחיות את החיים באופן מסוים. כל אחד מקבל, אתם יודעים, את המשימות שלו. ואני, לפחות המקום שאני, אני אסיים באיזה רעיון קצר שקראתי אותו, דברים שכתב אותו הרב סולובייצ'יק, הוא כותב משהו מאוד יפה, אומר שהיהודי, כשקורה משהו, לא שואל את עצמו למה. זו שאלה שהיהדות, הפילוסופיה היהודית, לא שאלה את עצמה, למה? היהודי שואל את עצמו, מה אני צריך לעשות? שיהיה לכולנו בהצלחה.